בוא נראה מה יש לך על המחשב, מי גיא. או, זה ARG שיט. אוקיי, זה פשוט השיט שלי, אז... אני אוהב את זה שאתה הסתכלת וישר ראית כזה. אני רואה דאונלוד פולדר אפ 2, אני מזהה את זה מאינסטינקט. תבחר את זה, תבחר את זה. כאילו אם אנחנו רוצים כאילו את הביג בוי זה פשוט... לא, תבחר את המימס שלך, תבחר את המימס. זה לא הולך לדבר בכל הפעם. תבחר איזה תמונה יפה. יש שם עברית. איזה תמונה. כן, יש פה עברית איפשהו, לא? או, זה... מבחן. אוקיי, רגע, בוא נבחר משהו מצחיק, אם כבר. לא, תבחר את איזה תמונה יפה. איזה תמונה מצחיקה. רוצים שאני אשים מריו קארט 64? אבל אתה צריך פיקצ'רס. פיקצ'רס? כן, אל תשאל למה. מה, זה יראה את הפיקצ'ר פה? לא. הבנתי אותך. כן. אוקיי, זה אני, לואיג'י. לא, למטה, הכי למטה. וואו, רוצים שאני אשים סיילנט היל? אין PNGs, יש JPEG. בוא נראה מה זה. כן מראה. זה נראה כמו הרגל שלך. מה? מה זה? מה? אני יודע מה זה! רגע, אתם רוצים שאני... אלון זה הדבר הכי מצחיק, זה לראות אותו משחק את זה, כי יש לו כל כך הרבה רנדום שיט. אנטי-גן הרקט. מה? זה! What the fuck is this? What the fuck? אני לא נושבת. אני מוחמת. יש לי פיזית דמעות בעיניים. וואו. יש לי איזה 20,000 תמונות ובחרתי את זה רנדומלית. וואו, מעולה. רגע, אז עכשיו אנחנו פשוט נראה את זה במשחק. אוקיי, אז אתה חייב לשים פינג'ים. זה מה שאתה. אני בוכה. אומייגאד, זה הבוס הראשון. יש לי באמת דמעות בעיניים, כאילו. אני פיזית לא הצלחתי או לנשום או לשאוף לאיזה כמה רגעים שם. יו. אוקיי, אני שם עוד פייל מיד. כן. אוקיי. יו. זה לא סתם שאני מיד. רוצים שאפשר לשים את אדג'וורת' מפיניקס רייט שם? אני יכול? אני יוצר את ההקלטה, אני רוצה למצוא את זה מהר. תסתכל מתחת לקנה, זה נראה כמו אף גדול, ואז למטה יש פה. זה טיפה שמאל את העכבר? זה טיפה פה. נראה כמו פה. זה נראה כמו הפה של פישרמן. נכון. הוא גם עגול. גנמים. זה גיף. זה גיף. בואולר? אני יודע מה זה. לא מספיק ישן. אני ידעתי מה זה, לא ציפיתי שזה יעשה על זה זום. אני חושב שהרגתי את קיי. אם דעתי אקסס, סטופ ריספונדינג. I can't breathe. מה זה היה הגובלין המוזר הזה? דמיינתי את התמונה עוד פעם. רון, מה אתה ציפית כשידעת שהבוס הזה מגיע? וואו, חד משמעית ציפיתי לזה. אומייגאד, זה החלק הזה, כן. פאק! This is a file that was too dear. For if this card die, I will delete that file and סיכוי. I'm calling your bluff. רון, נכון? אני לא אומר לך כלום. Please not tempt me, I'm completely serious.
זה השיניים שלו. אומייגאד, הוא פשוט משאיר את זה שם. He's just standing there, menacingly. נראה כמו מקלאש אוף קלאנס. הוא ליטרלי מקלאש אוף יואו. הוא מקלאש אוף קלאנס? כן, קלאש רויאל. הוא הבחור הזה שעושה כזה הוא ליטרלי הטארון, סתום את הפה. בסדר. When a countback decision perishes, the file used to create it is really deleted from your hard drive. בריין סיכוי. It's really very real, definitely honestly very real. אני רוצה לבדוק אם זה... רוצה לבדוק אם זה אשכרה עושה את זה, רגע. אני באמת לא נושבת, כאילו. למה זה עשה זומית על הפנים שלו ככה? וואו. אני חושב שאיבדתי את מיתרי הקול שלי, אני לא שקר. טוב, תחזור. למה יש לי 3 מהם? הם מתפצלים. לא, אוקיי, אז זה האחד, לא, זה לא האחד. זה לא, האחד זה האחד ה-PNG. שיש לי במשחק. אוקיי. רואה? אומייגאד. יש לי 3 קופיז שלו, אני בסדר עם לאבד אותו. Deleting file. There it goes. אני אעשה רפרש. וואו! זה פשוט יצר טקסט פייל במקום. תחזור למשחק. At last, I tried to delete it, but it seems my powers of access file do not extend that far. Play by the rules you agree to, delete it yourself, have an ounce of respect. יודע מה? אני חייב לתת respect למשהו כזה. גודביי. גודביי? אוקיי, הם ידעו שאני אבדוק אם זה באמת נמחק, והם עשו את זה פי 10 יותר מצחיק. I hope you have backups. Oh, I do, don't... איזה מצחיק זה אם לא היה לך בקאפס ואז הייתי לוקח סקרינשוט של תמונה מתוך הזה. רגע. נתקעת עם ה... כן. שלח את זה בדיסקורד, שלח את זה בדיסקורד ואל תגיד שום דבר נסמד. טוב, פאק, זה הבוס כזה פאקינג מצחיק, אוי. אני מת על הבוס הזה. זה הבוס השני הכי אוהב עליי. אז אתה פשוט כזה פום. אוי! ראית מה הוא רשם לי? מה הוא רשם? לא ראיתי. הוא רשם, אוי, you actually deleted the file! וואו. באמת? כן, הוא אמר את זה עכשיו. הלם. וואו. Did you expect a reward? אומייגאד, זה achievement! מה? אני בוכה! הלם. ולא עשיתי את זה? אני לא ידעתי שזה achievement, גם אני לא עשיתי את זה. אני בכלל לא ידעתי שזה יוצר טקסט פייל, כן? לא חשבתי. אני בחרתי...